יצחק רבין, זיכרונו לברכה, וחוקר בכיר במכון הירושלמי לענייני ציבור ומדינה. בוקר טוב לאדוני. בוקר טוב. אז לבנון עוברת תקופה מאוד לא יציבה מבחינה פוליטית, והשאלה שמעסיקה אותנו בעיקר, זה האם חיזבאללה התחזק או נחלש בבחירות האלה. אוקיי, אז כמו שדיברנו לפני כמה ימים, צפיתי שחיזבאללה לא רק שישמור על כוחו, ואפילו שיגדיל אותו, וזה מה שקרה בעצם. הוא ואמל מחזיקים ככל הנראה 40 מושבים בפרלמנט הלבנוני, זה לא לדבר על על בעלי הברית שלהם. אז נכון שבכל המקומות הם הפסידו לרשימות מתחרות, אבל הנעלם הגדול וזה שיכריע את הבחירות בלבנון ולאיזה כיוון לבנון תלך, זה מה קורה במחנה הסוני. מאז העלמותו של סעד חרירי וזה שהוא החליט שהוא בחרים את הבחירות, אז הכל הסוני פשוט התרסק, ואנחנו לא יודעים בעצם כרגע על פי התוצאות מי הן הרשימות שזכו, מה הכיוונים שלהם, באיזה כיוון הם פשוט מושכים, האם זה לכיוון חיזבאללה או לכיוון של האופוזיציה בראשות... אבל בכל מה שקשור לנציגים מובהקים של חיזבאללה ושל אמל, יהיו יותר נציגים כאלה בפרלמנט? שזה מפתיע, כי אולי כדאי להזכיר וללכת טיפה אחורה ברשותכם, ושזה הבחירות הראשונות שמתקיימות בעצם מאז הקריסה הכלכלית של לבנון חוותה ב-2019, והייתה פיצוץ בנמל ביירות באוגוסט 2020, נהרגו שם הרבה מאוד אנשים, נהרסו שם חלקים גדולים, אז חשבת שהפיצוץ הזה יעדד גם פוליטית? חשבנו לעצמנו. נכון, אז חשבנו, אבל מסתבר שהבוחר הלבנוני לא מאמין במערכת. מסתבר שהלבנונים, גם אם, אתן לך דוגמה, נרשמו 250 אלף בוחרים מחוץ ללבנון, לבנונים מחוץ לבנון, עם זכות בחירה, ומתוכם בעצם בקושי 140 אלף השתתפו בהצבעה בפועל. אנחנו מדברים על זה אחוז מאוד נמוך של השתתפות בבחירות היום, ואנחנו, הממשל הלבנוני אומר ש-41 אחוז, כנראה שזה הרבה פחות מזה, וזה רק מראה עד כמה בעצם חוסר האמון של הלבנוני במערכת שלו, ובעצם ההחלטה הסמויה בתוך כל אחד מהלבנונים שאין מה לשנות, מה שהיה הוא שיהיה, וזאת התוצאה. תגיד, בשנתיים האחרונות, בעקבות כל מה שקרה בכלל בסוריה, איך היית... אתה יודע, ההיסטוריונים בוחנים את זה בשנים אחורה, אנחנו מנסים לבחון את זה כל עוד האירוע עוד מתגלגל והמציאות מתרחשת לנגד עינינו, אבל מערכת היחסים הזו בגבול הצפוני שלנו, בין סוריה ללבנון, דרך חיזבאללה ואיראן, איך זה נראה היום? מי שולט על מי? מי מקבל את ההחלטות? אין ספק שההחלטות מתקבלות בטהרן, זה שלא יהיה ספק לאף אחד, חיזבאללה הוא בעצם כלי שרת, הוא בעצם ייצור איראני שדובר לבנונית, זה כל מה שיש לנו כאן, ואיראן היא זו שקובעת, והיא זו שמנחה, והיא זו שבעצם קובעת גם בסוריה וגם בלבנון, ואת היום אנחנו שומעים על יציאת הרוסים מסוריה ובמקום נכנסים האיראנים, כלומר יש השלמה כאן של איזו תוכנית איראנית, ואני מזכיר שכבר ב-1980 וחמש, נסראללה באחד ההתבטאויות שלו אמר אז שהכוונה שלהם להפוך את לבנון לעוד פרובינציה באימפריה הפרסית תחת רשותו של... השאלה אם הכניסה שלהם ושיתוף הפעולה הזה עם חיזבאללה נעשה בחיבוק של הסורים וחיבוק של הלבנונים או בעל כורחם? תראה, הסורים עד 2005 קבעו כמעט כל דבר בלבנון. ב-2005, אחרי הרצח של רפיק חרירי ויציאתם מלבנון, הם בעצם איבדו כל מעמד מלבנון, והמעמד הזה בכלל נשחק לחלוטין ב-2011, שהם נזקקו לחיזבאללה שיבוא ויציל אותם. אז מי הם הסורים היום כדי שיקבעו משהו בלבנון? תגיד, כמה בחירות שם חופשיות? הבחירות לא חופשיות, אני אתן לך דוגמה, היו נרשמו 1046 מועמדים ל-103 רשימות, בפועל הגיעו ליום הבחירות 719, איפה נעלמו 300, כולם בעצם תחת האיום של הבריונים של חיזבאללה, של אמל. מה, פחדו לצאת ולהצביע?
פחדו להצביע, פחדו להתרכב לזה, להתייצב מול חיזבאללה. חיזבאללה שלח בריונים שהרביצו מכות לכל מיני מועמדים, אחד בשרפן, אחד בבעלבק, אחד בצפון. חיזבאללה נכנס לתוך אולמות ההצבעה ופשוט גנב, לקחו את כל המעטפות והחליפו מעטפות. אתה מדבר על בחירות חופשיות בלבנון, תשכח מזה. אז כלומר, מי שציפה שרווח והצלה ליהודים יבוא מתוך איזושהי התקוממות פנימית שם, שלא יבנה על זה. לא, ההתקוממות לא תהיה. אנחנו נכנסים עוד פעם למצב של שיתוק של המערכת, משום שבמחנה הנוצרי מי שהפסיד שם, המפסידן הגדול, הוא ג'בראן בסיל, חתנו של מישל אהון, וסמיר ג'אג'ה כנראה התחזק מאוד יחד עם מפלגת הפלנגות, שגם היא קיימת. מבחינה זו, זאת אומרת, אני שוב אומר, המפתח הוא מה שיקרה בעדה הסונית, כי משם בעצם תצמח הממשלה, ומשם גם אפשר יהיה לקרוא או לא לקרוא. איזה רעידת אדמה עובר האזור שלנו, בגלל בכלל המלחמה בין רוסיה ואוקראינה, כי ברגע שהם, הכוחות האלה, נלחמים בינם לבין עצמם, זה משנה גם את המצב של הטורקים, שהיו מאוד מעורבים באזור, זה משנה את המצב של האיראנים, זה באמת מעניין, ואני לא מדברת על אותם תקיפות שגרתיות שהפכו להיות בשנים האחרונות שמיוחסות על פי גורמים זרים לישראל בסוריה. את צודקת, המזרח התיכון דומה למגמה של הר געש, והמגמה הזאת היא רותחת ופשוט מתפשטת לכל מקום. פעם היה לנו הסיפור של המדינה האסלאמית שעדיין קיימת בעיראק ובסוריה, עדיין פעילים, ויש לנו את חופש הפעולה של טורקיה מול זה אזור אידליב בסוריה, מול עיראק, כניסות של הצבא הטורקי לתוך עיראק, לתוך קורדיסטן העיראקית, עושים מה שרוצים הטורקים, ומצד שני, כמו שאת אומרת, הרוסים יוצאים ובמקומם נכנסים באיראן. עכשיו תגיד לי אם אתה שותף למחשבה שלי, שבה בעצם כל המדינות האלה, שאין על קרקע רעועה, בטח סוריה שהיא אחרי מלחמה קשה מאוד, מלחמת אזרחים פנימית של שנים, סוריה, לבנון, גם עיראק בהקשר הזה, בתוך המצב החדש הזה שנוצר, מנסות למצוא איזשהו גורם להיאחז בו ולא מוצאות, הן לא יודעות לעצמת לאן, בטח עם כל הסכמי אברהם שברקע שהתרחשו עוד לפני המלחמה הזאת, שהעמידו את ישראל במצב שונה ממה שהם, איך שהם ראו אותה קודם, זה מאוד משנה למדינות האלה. אבל המדינות האלה מצאו כבר מקלט, מצאו גם ספונסור, הספונסור זה איראן. כולם אבל האיראנים לא במצב של להיות ספונסרים באמת. אבל בפועל, מי מממן את חיזבאללה? מי נותן לו להקים מדינה בתוך מדינה? מי נותן לו כסף כזה לכל בתי החולים שלו, לבתי הספר שלו, לכל מערכת התזונה, כן, הסופרמרקטים למיני הבנקים שלהם? חיזבאללה לא נרשם כמפלגה בלבנון, הוא לא נרשם באופן רשמי, הוא קם על ידי האיראנים בלי התחשבות בכלל בכל המערכת הלבנונית, הם עושים מה שבא להם, הכסף מגיע במאות מיליונים של דולרים בשנה, לוחמי חיזבאללה, 100,000 כאלה, מקבלים כל חודש. עוד כמה זמן, אם לא נחתם עם האיראנים הסכם, עוד כמה זמן האיראנים יכולים להמשיך ולממן את הפעילות הזו שהם מממנים? מחוץ לאיראן. את מדברת על 250 מיליון דולר בשנה, כשחיזבאללה אוסף מהפזורה הלבנונית באפריקה ובדרום אמריקה מאות מיליונים של דולרים, על מה אנחנו מדברים? מעניין. זה לא ישנה שום דבר. כלומר, עוד בוקר מדאיג לנו כישראלים ביחס למשקורה באזור שלנו. לא רק זה, אלא חיזבאללה שם עכשיו באגנדה שלו, בנושא המרכזי שלו, מלחמה בישראל בכל נושא של אוצרות הטבע. קריש הולך להיות בעצם נקודת מפגש שאימות בינינו לבין חיזבאללה. כלומר, מה אתה אומר, חיזבאללה מכשיר את דעת הקהל בלבנון לאפשרות של אימות נוסף עם ישראל? סביב הגז, למרות צריך להסביר, למרות שישראל אמורה לבנות הסכם עם ממשלת לבנון שנוגע למאגר הגז הזה, אתה אומר שחיזבאללה תעשה בעיות באמצע. אז חיזבאללה אומר בצורה מאוד ברורה שישראל גנבה וגונבת גז ונפט במאות מיליארדים, מאות מיליארדים של דולרים, ושבעצם אם לבנון לא תורשה לידי ישראל לקדוח באזור הזה, אז חיזבאללה ידאג לכך שישראל לא תקדח בקריש. זה דבר אחד. דבר שאני מזכיר לכם, ערב הבחירות, מי הכריז על כוננות עליונה בשורות חיזבאללה? אדון זה נסראללה, למה? כדי פשוט לתת תחושה של מצוקה ושל ערב מלחמה עם הישות הציונית שצריך לחזק. כן, זה מה שמצדיק את קיומו, את קיום הארגון בכלל, באופן כללי, במשך כל שנותיו. אנחנו מצדיקים אותו, נכון? חד משמעית. אלוף משנה במילואים ז'אק נריה, היה לנו לעונג לשוחח איתך, תודה רבה. תודה רבה לכם.